שלום ושנה טובה, כתיבה וחתימה טובה לכל צופינו ומאזינינו לקראת השנה החדשה תשפ"ה. ואנחנו היום בהכנה לקראת היום הקדוש, יום הכיפורים. והשבוע רוצה לשתף אתכם בלימוד מאמר של הרבי מהרש בשנת תרכ"ט, מאמר מיוחד במינו שעוסק במושגים של יום הכיפורים שלא מוזכרים כל כך במאמרים אחרים. רציתי להקדים, המאמר הזה מבוסס על הפסוק אם יהיו חטאיכם כשנים כשלג ילבינו, אם יעדים וכתולע כצמר יהיו. אני זוכר שהייתי פעם בטורונטו לפני ציבור ישראלי ביום הכיפורים בעיצומו של יום, והשליח המקומי הרב ישראל לנדו דיבר כמה מילים, אז הוא שאל שאלה יפה, מה זה אם יעדים וכתולע כשלג ילבינו? האם ההפך של שלג זה אדום? ההפך של צמר זה אדום? היה צריך להגיד, אם יהיו חטאיכם כפחמים כשלג ילבינו, למה אומר על אדום? אז הוא אמר לבלבטים שהדבר מאוד יפה, נכון שיום הכיפורים אמור לכפר, אבל זה רק אם יעדימו כתולע, אם החוטאים יעדימו מבושה על החטאים שלהם, אז היום כיפור ימחה את עוונותיהם. אבל בכל זאת זה לשון כפולה. למה צריך להיות כתוב גם אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו, ואם יעדימו כתולע, כצמר יהיו. על זה הולך המאמר של הרבי רש"ב. אז הבה נתחיל, נלמד אותו יחד. מניין שקושרים לשון של זהורית בראש שעיר המשתלח, שנאמר אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבין. מה הפירוש? אומר המדרש, אמר רבי יצחק, אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, אם יהיו חטאיכם כשנים, מה פירוש כשנים? כמו השנים, years. השנים הללו שסדורות ובאות מששת ימי בראשית ועד עכשיו, אם החטאים יגיעו רק לדרגה של הזמן, כשלג ילבינו. זאת אומרת, הוא מפרש את זה לא כפשוטו. כפשוטו, שנים, זה חוט השני, חוט בצבע אדום. הוא מפרש, זה כמו שנות העולם, אם יהיו חטאיכם כשנים. מה הקשר? אז מסביר המור מהרש, בעניין הודין אמרו רזל, תשובה קדמה לעולם, שנאמר, בטרם הרים יולדו, מאותה השעה אתה שבענו שעד דקה, עוד לפני שהרים יולדו כבר בראת את עניין התשובה. והיינו כי שורש ומקור העולם, הוא בחינת וו קצוות. זה ביטוי קבלי לששת המידות שמהם יונק העולם של הזמן. למה וו קצוות? זה כמו קובייה שיש לה ארבע צלעות, ומעלה ומטה זה ארבעת הכיוונים של המקום והזמן, שהם המידות העליונות, כמו שכתוב, ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. כתוב ששת ימים, ולא כתוב בששת ימים. הששת ימים, ששת המידות, הם זה שאיתם עשה השם את השמיים ואת הארץ. והמידות נקראות הרים. כמו שכתוב בליקוטי תורה, כי הערים ימושו, זה משהו כזה של המידות למעלה מהזמן. אבל תשובה, היא בחינת בינה שהיא למעלה מהמידות. עכשיו הוא מביא קטע מליקוטי תורה בדרושי עשרת ימי תשובה, בדיבור המתחיל מי קל כמוך.
שם אומר האדמו"ר הזקן כך: וזהו תשובה קדמה לעולם, שאין הפירוש הייתה קודם בריאת העולם, שאם אין עולם אין אבון אשר חטא, ואין תשובה. אלא מה הכוונה? העניין הוא שהתשובה בכלות הנפש, תשובה מלשון והרוח תשוב אל האלוקים אשר נתנה, בכלות הנפש, תשובה כזאת היא למעלה מהזמן והעולם. זה הפירוש קדמה לעולם, שיותר נעלית מדרגת העולם. שהוא, תשובה כזאת, עניינה לדווקה בו יתברך באור אין סוף ברוך הוא, שאין לפניו שום התחלקות זמן כלל. שמחמת התבוננות על הזה, כשאדם מתבונן שכל הזמן אצל הקדוש ברוך הוא נקודה אחת, ואין לפניו שום התחלקות זמן, אז מההתבוננות הזאת באה לידי תשובה בכלות הנפש. פשוט הוא יוצא מהדרגת המוגבלות שלו בזמן, והוא שואף להגיע לאינסוף שלמעלה מהזמן. מאיפה יודעים שמחמת ההתבוננות הזאת דווקא? אומר אדמור הזקן, כמו שכתוב, אני אבי לא שניתי, ואתם בני יעקב לא חיליתם. זאת אומרת, הנביא מתפלא על בני ישראל, אני אבי בדרגה שלא שניתי, הוי הוי וויה למעלה מהזמן, ואתם לא קליתם בכלות הנפש? אז מזה ראיה שכלות הנפש, שזה התשובה ברמתה הפנימית, הוא מחמת ההתבוננות, איך שאני אבי, לא שיניתי. עד כאן ציטוט ממאמר של ליקוטי תורה. ממשיך הרי במערש ואומר, ואם כן, זהו פירוש אם יהיו חטאיכם כשנים. מה פירוש כשנים? שסדורות ובאות מששת ימי בראשית. ורצונו לומר, כי ששת ימי בראשית הנה סדר זמנים שורשו מבף קצוות. זה ששת המידות של זעיר אנפין, שהם ששת המידות חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, כמו שכתוב במקום אחר, במאורי אור, שהסדר זמנים הוא בזעיר אנפין ונוקבה, שזה ששת הספירות והמלכות, כי שם הם הזמנים. שבע שבתות, שבע ימים, שבע שנים, שבע שמיתות, שבע יובלות, הכל סביב השש מידות, זה שורש הזמן באצילות, במלכות זה הזמן איך שהוא יורד למטה. הוא מביא בשם ספר קבלי, היעיר נתיב, הראה מקום לזה, מצא מראה מוקם לרעיון הזה, מזוהר, פרשת פנחס, על הפסוק, מתי? בשבועותיכם. זה העניין של הזמן של השבע. ממשיך הרבי מהרש"י ומפרש, ואם כן פירוש אם יהיו חטאיכם כשנים, אם החטאים שלכם מגיעים עד שבע המידות, שזה שורש עניין הזמן, פגמתם בשבע המידות של האצילות, עם כל זה קשה לגלבינו. איך? למה שלג? אז הוא אומר, היינו על ידי ההמשכה מבחינת לבושי כתלג חיוור. זה פסוק בדניאל, פרק ז', פסוק ט', שם הוא ממשיל את הקדוש ברוך הוא שהוא ראה אותו בחזון של דניאל, שהוא נראה שהלבוש שלו הוא כמו שלג לבן. אז השלג הזה, מהשלג של לבושו של הקדוש ברוך הוא, משם יבוא הלבנת החטאים. מה זה לבוש כתלג חיוור? מבואר בליקוטי תורה, שזה עניין שורש המצוות, שזה סובב כל עלמין. לכן זה לבוש, זה לבוש, זה לא פנימיות. לפי ששם ממשיך המערש ואומר, איפה שם? בדרגה הזאת של לבוש כתלג חיוור, הוא למעלה מבחינת עולם וזמן. ועל ידו, על ידי הדרגה הזאת, התשובה היא עלייה
בבחינה שלמעלה מהזמן כמו שהתבאר במקום אחר. זה פירוש אחד על הפסוק כשנים, כשלג ילבינו, וכתולה, כצמר יהיו. מביא הרב במערש עוד פירוש נוסף בירושלמי. בירושלמי, פרק ת' בשבת, כתוב כך. רבי יהושע אומר, אם יהיו חטאיכם כשנים, מעניין, לא כתוב כשנים, כמו עניין הזמן, לקה שנים בהידיעה, הידועות. אז הוא מפרש רבי יהושע שהכוונה היא כשני האבות, כפי שנות חייהם של האבות. מספר שנות חייהם. אז אם החטאים שלכם יהיו רק כמספר שנות חייהם של האבות, אזי כשלג ילבינו. אבל אם יהיו יותר מזה, אם החטאים שלכם מגיעים למקום יותר גבוה, אז רק כצמר יהיו. הוא מפרש את זה הרי במערש. מה פירוש בירושלמי? אז הוא אומר ככה, פירוש, שנות האבות הם תף קוב ב' 502. אם תצרף את כל החיים של כל האבות, 502. כי מי השמיים על הארץ. כי מהשמיים לארץ, מהארץ לרקיע, מהלך תף קוף שנים. אז רואים שהמרווח בין שמיים וארץ זה 500. אבל שנות האבות היו 502. מה עם השתיים הנוספות? הרי מהשמיים לארץ יש רק תק 500. אומר הרב במערש דבר נפלא. כי בין שלוש הכיר אברהם את בורו, אז לכן השנתיים הראשונות שלו לא בחשבון. אז אם תוריד את השנתיים הראשונות, אז יש בשני האבות בדיוק 500 שנה כימי השמיים על הארץ. עכשיו הוא ממשיך להסביר את הירושלמי. זה הכוונה, אם יהיו חטאיכם כשנים, מה פירוש כשנים? כמו שנות האבות, אזי כשלג ילבינו. אבל אם יהיו יותר מזה, גם יהיה ליבון, אבל רק הצמר יהיו. שצמר הלבנונית שלו היא בדרגה פחותה יותר מהשלג. ומה אומר הרי במערש משמע? שמדרגת שלג הוא למעלה מצמר. וכשלג ילבינו לבנונית לגמרי. כמו שכתוב, תחבסני ומשלג אלבין. אבל הלבנונית של צמר היא למטה מזה. כמו שאומרים, ויותר מזה, אם החטאים שלכם הגיעו למקום עמוק יותר, יותר קשה לחפר עליהם, אז רק כצמר יהיו. וגם אומר הרב מרש, ככה משמע מחזל, במראות של הנגעים, בהרת עזה כשלג, שאת היא רק כצמר לבן, שדרגת לבנונית פחותה יותר. צד שני, שואל הרב מרש, לפעמים משמע להפר. וכן שבחין הצמר למעלה ממדרגת שלג. לג חיוור, לג חיוור זה שלג לבן. זה הלבוש של הקדוש ברוך. זה לא הוא עצמו, זה רק הלבוש שלו. וגם זה נמשל לדוימם, לבוש הוא דוימם. אבל שיער רישי, שאומרים על הקדוש ברוך הוא שיער רישי, זה חלק מהגוף. כאמר נקה, כמו צמר נקי, זה בחינת צומח שבעודו. וככה גם משמע מזה שהפסוק אומר, הנותן שלג כצמר. זאת אומרת, זה רבותה, לא מוריד מדרגת השלג. הוא נותן שדרגת השלג יהיה בכזה דרגה גבוהה כמו צמר. אז צמר יותר גבוה. זה סתירה. אז הוא אומר, מבואר הקושיה בסידור של האדמור הזקן, יש את הקושיה הזאת, שהלוצה, שער רישי הוא למעלה מבחינת לבושי. אז למה הוא נמשל רק לצמר? ככה שאלה אל תראה בסידור. עכשיו, לבנונית דצמר הוא למטה מלבנונית דשלג.
כמו בנגעים, בהרת עזה כשלג, אחריו צמר לבן, ואחריו סידה יחל. אז מה העניין בזה? ממשיך האדמו"ר המהר"ש, הוא כותב, צריך להבין תחילה עניין כשנים, הפירוש, כמו שנות האבות. אז הוא שואל, מה שייכות זה לזה? מה קשר החטאים שלכם כמו שנות האבות? מה בכלל הקשר? מה הרמז כאן? וגם הוא מוסיף עוד עניין, נכנס כאן לעוד סוגיה. להבין עניין שני סעירי יום הכיפורים, שמצוותם שיהיו שניהם שווים במראה, בקומה ובדמים. ולכאורה, שואל הרב מהר"ש, הלא גורל אחד להשם ואחד לעזאזל, שני הפכים. מדוע צריך שיהיו שניהם שווים? איך אתה משווה את השעיר ששולחים לסטרא אחרא, לעזאזל, ואת השעיר להשם? זאת אומרת, להבין עניין הגורל דסעירי יום הכיפורים, צריך להבין לפני זה את עניין הפורים. יום הכיפורים הוא כמו פורים. מה הצד השווה שבהם? ופורים כתיב גם כן, הפיל פור הוא הגורל. ומשם נבין עניין הגורלות של יום הכיפורים. אז הוא מתחיל לדבר עכשיו על פורים, ומזה הוא יגיע ליום הכיפורים. מסביר הרבי מהר"ש, דהנה ארור המן וברוך מרדכי, עשו חשבון, כל אחד מהם כחשבון שנות האבות. ארור המן 502, וברוך מרדכי גם 502. למרות ההופכים, אותה גימטריה. והגויר עלו, להיות כחי, אבין יש לי בסומי פוריה, עד דלא ידע, למעלה מטעם ודעת. עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, נראים שווים. וזהו עניין הפיל פור לפני המן. והוא יסביר בהמשך מה זה לפני המן. ביובן כל זה, בהקדם עניין הידוע, שיש כלל בהתערותא דלתתא, התערותא דלעילא. אז הוא מסביר. כי המצוות נקראות מצוות הוויה. לכן התורה נקראת תורת הוויה. כמו שכתוב, מצוות הוויה ברא, וכתוב גם כתורת הוויה תמימה. למה הם נקראים על שם הוויה דווקא? זה אומר, והוא כי על הכיסא דמות כמראה אדם. הוא כתיב, הוא מראה דמות כבוד הוויה. זאת אומרת, מה שראו, את דמות האדם על הכיסא, זה הספירות של עולם האצילות. ורמח פיקודים הם רמח עיוורים דמלכה. כמו משל של העבר שהוא כלי לחיות הנפש. כך כל מצווה, האקט של המצווה, היא כלי להמשכה פרטית משם הוויה, נמשך אור אלוקי של המצווה הזו. וכן מצוות לא תעשה. כי ידוע מאמר חז"ל שאומרים שמי, הגימטריה של שמי, כתוב, זה שמי לעולם, וזה זכרי לדור ודור. אומרים חז"ל, שמי עם יוד קיי, זה שסה. זכרי עם וו קיי, זה רמח. למה החלוקה הזאת? שהרמח מצוות עשה הם כלים לבחינת וו קיי דשם הוויה. למה דווקא וו קיי? כי החצי התחתון של שם הוויה, שזה המידות והמלכות, הם הספירות ששייכות להמשכת אור אל תוך העולם, מצוות עשה. אבל שעשה לא תעשה, הם ביוד קיי. למה ביוד קיי? כי יוד קיי זה הספירות שקדמו לעולם. כמו שאומרים, 2000 שנה קדמה תורה לעולם, א' חכמה, א' חבינה, הם מעל לדרגת השבע של העולם. זאת אומרת, שם זה האין סוף. אין שם פרטים, יש שם בלי גבול.
מה הכלי להמשיך אותם? אי אפשר להמשיך אותם על ידי מעשה חיובי, כי זה כלי מציאות. הם צריכים כלי שהוא יהיה לא מציאות. ולכן על ידי התקפיה, אומר הרבי המהר"ש, על ידי התקפיה שהוא יושב ולא עושה עבירה, על ידי השלילה הזאת הוא מגיע לידיעת השלילה לאור אינסוף של יודקי, שהוא למעלה מהגבלה של עולם. אז יוצא שכל המצוות, גם רצה, גם לא רצה, קשורים לשם הוויה. המצוות עשה קשורות לשם וווקי, המצוות לא תעשה קשורות לשם יודקי. זהו שבהתארות הדלתת, ההתארות הדלילה, כמו שכתוב, והייתה נפש אדונית צרורה בצרור החיים את הוויה. איך? שעל ידי קיום המצוות עשה ולא תעשה, מגיע עלייה לנשמה, היא עולה לשם הוויה, פאפקי ויודקי. ולהפך חס ושלום, בעוברו על איזה מצווה גורם ירידה לנשמה. כמו שכתוב, ואת נפש אויביך יקלענה בתוך כף הקלע. אז הבנו עכשיו שתורה ומצוות באופן כללי קשורים לעשר ספירות של עולם האצילות. פשיח אדמור המהר"ש ומבאר, והנה, בדרך כלל הם מי הם? עשר הספירות של שם הוויה הן מסודרות בגימל קווים. כמאמר הזל על גימל דברים העולם עומד, על התורה ועל עבודה ועל גמילות חסדים. מי זה הגימל קווים האלה? אז הוא אומר, וזהו עניין גימל אבות. אברהם היה מקור החסד, גמח, וקו הימין, חוכמה, חסד, נצח. יצחק בעקידתו הוא עניין העבודה, זה קו השמאל, בינה, גבורה, הוד. ויעקב שהוא כנגד התורה, שהיא קו האמצעי, דתי, דעת, תפארת, יסוד. כמו שכתוב, ויקם עדוס ביעקב, ותורה שם בישראל. עכשיו הוא מסביר מה פירוש מיוחד היחם כשנים כשנות העבור. עכשיו אנחנו נבין את הרעיון של הירושלמי. הנה, כאשר פגמו בזה, במה הם פגמו? בבחינת שם הוויה בכלל, כי הפירוש של הירושלמי. בפירוש הקודם הוא אמר שפגמו רק בששת המידות, כשנים, כמו השנים שסדורות בששת ימי בראשית, שזה עניין הזמן הוא רק ששת ימים. הם פגמו רק במידות. אבל לפי הפירוש השני של הירושלמי, הם פגמו בכל שם הוויה, בכלל. גם במוחין, ששם יודקי. אז הירושלמי אומר, אבל כפרה עמוקה יותר. הנה, על זה אמרו רז"ל, עבר על מצוות עשה ושב, הנה זז משם עד שמוכלים לו. למה? כי הפגם הוא רק בווקי, זה פגם במקום נמוך יותר של שם הוויה. המחילה היא יותר מהירה. אבל עבר על מצוות לא תעשה ושב, חזר בתשובה, תשובה תולה ויום הכיפורים מחפר. למה? כי היות ביום הכיפורים על ידי התשובה מעומקא דליבה, לא סתם תשובה. אז הוא ממשיך, מאיזה דרגה? מבחינת אנוכי מי שאנוכי, למעלה משם הוויה. על דרב התתפלל חנה על הוויה, מעל לדרגת שם הוויה. ומשם נתמלא גם הפגם של מצוות לא תעשה שפגם בשם יודקי. אז אם הוא מגיע לדרגה של למעלה מיודקי, אנוכי, אז הוא מתקן גם את שם יודקי. עכשיו, יוצא שארור אמנו ברוך מרדכי, גם כן כל אחד כחשבון שנות האבות. מה זה מרמז? שעל ידי קיום הגימל קווים של תורה ועבודה וגמילות חסדים, שזה מדרגת האבות, זה בחינת ברוך מרדכי.
שהיא נמשכת משם הוויה. על ידי הפגם של ארור המן, הוא גם קריא חשבון הזה. למה? כי אז נמשך משם יניקה לחיצונים. ממה נמשכת היניקה? מהפגם שבספירות של שם הוויה. אז או שהוא בונה את שם הוויה, או שהוא הורס את שם הוויה. עכשיו הוא חוזר שוב לפורים. הנה, המן, יניקתו בשם הוויה. שעוברים עבירות שקשורות לשם הוויה, משם היניקה שלו. על ידי עוברו על מצוות התורה. כשיהודי עובר על מצוות התורה, הוא מביא יניקה להמן. ראיה, אומר הרב מהרש, כמו שכתוב, המן מן התורה מניין? חז"ל שואלים, ועונים, כתוב, המין העץ הזה אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת, המין, אותיות המן. אז מאיפה נהיה המן? מהחטא של עץ הדעת. היינו שעל ידי הפגם מקבל משם יניקה. זאת אומרת, הוא מקבל יניקה מן התורה. על ידי מן העץ הזה אשר אכלת. ובשמירת התורה ומצוות אין לו יניקה מבחינה זו. רגע, אז אם ככה, אז מה זה עניין הגורל לפני המן? אז הוא אומר, המן לא רצה ולא הסתפק בבחינה זו, למרות שעל ידי העבירות יש לו יניקה מהספירות של שם הוויה שנפגמו. דולף לו קדושה לקליפות, הוא לא מסתפק בזה. הוא רוצה דרגה יותר גבוהה. למה הוא לא מסתפק? מחמת גסות הרוח, כידוע. ולכן הפיל פור הוא הגורל לפני המן. הוא רצה להגביה את עצמו לקבל לא מהצילות, מעצמיות אורן סוף ברוך הוא שלפניו כחשיכה כאורה. ואם צדקת, מה תיתן לו? אם חטאת, מה תבעול בו? ורבו פשעיך, מה תעשה לו? משם הוא רצה לקבל יניקה, מהאורן סוף עצמו. וזהו עניין הגורל לפני המן, למעלה מבחינת התורה, שהיא תורת הוויה. כי המן זה מן התורה. התורה זה תורת הוויה. אבל זהו עניין של עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. כי הוא רצה להגביה את עצמו לדרגה של כחשיכה כאוירו. רק אף על פי כן, הקדוש ברוך הוא הפר עצתו, אם תגביהי כאן נשר, משם אורידך. זה בפורים. עכשיו בא רבי מהרש, הוא עושה השוואה ליום הכיפורים. כמו לכם, יום הכיפורים הוא גם כיפורים, להיות שביום הכיפורים ממשיכים מבחינת עצמותו ומהותו למעלה את כל הפגומים. אנוכי אנוכי הוא מוחה פשעיך למעני. מבחינת שם הוויה. למעלה משם הוויה שמלובש בחוכמה סתר והמצווה. כי שם, איך ממשיכים כפרה משם? כי שם בדרגה הזאת אין תופסים מקום עניין הפגמים. זה לא פגע ולא נגע, לא הזיז. איפה פגמו? בספירות. באור הסוף שלמעלה מהספירות לא הגיע לשם בכלל הפגם. זהו עניין דגורלות שניהם שווים. לכן צריך להיות שהשעיר להזזל, השעיר להשם יהיו שווים. להיות כי הוא מדרגי, זה יום כיפור הוא מדרגי כזאת שככה שיחו כואר. ומשם, מהדרגה הגבוהה הזאת, יומשך למעלות הפגמים להיות להוויה חטאת. זה מסביר פירוש מאוד מעניין. פשט הבור ששעיר אחד הוא חטאת להוויה. הוא אומר להוויה חטאת. רצונו לומר שאף שחטאת יהיה גם כן להוויה. להפכה מחשוך לנהוי רממש דוינוס נעשה לו כזוכיות. זה המדרגה של יום כיפור. רק מה פה צריך להסביר? אף על פי אם היות שככה שיחה כאוירו, זאת אומרת ששם אין הבדל בין קדושה לקליפה,
עם כל זה, אף על פי כן נמשך לנשום את ישראל דווקא. אם תגביה כנשר, אם הקליפה תגביה את עצמה להגיע לדרגה ששם לכאורה היא לא ארורה, אז משם אוריתך. וזהו עניין החותם דנאילה. יבחר לנו את נחלתנו, בבחירתו החופשית הקדוש ברוך הוא מחליט לבחור בישראל. נמצא, נסכם הרב מהר"ש, שיום הכיפורים הוא עניין אחד עם פורים. הוא חושב שבפורים ברוך מרדכי ואורו רומן זה עניין קיום התור המצוות, ופגמם בבחינת שם הוויה, קיום המצוות זה ברוך מרדכי, ופגם המצוות זה אורו רומן, ושניהם פוגמים או בונים את שם הוויה. אבל אי פלפור לפני אומן, דמעלה משם הוויה, ככה גם יום כיפור הוא גם על דרך זה לפני הוויה. עכשיו, אחרי שהסביר את הרעיון הזה של הגורל של לפני הוויה, חוזר להסביר את הירושלמי. זהו הפירוש, אם יהיו חתויכם כשנים כשלג ילבינו. הסבר הוא ככה. אם הם כשנות האבות, אם החתנים שלכם רק הגיעו לדרגה של שנות האבות, כי מהשמיים על הארץ, טק. מי זה? ג' קווים, תוירה, וידו ג' חסודים. זאת אומרת, אם החטאים שלכם פגמו רק בבחינת שם הוויה, נכון, לא רק ו-ק, גם י-ק, אבל לא למעלה מזה. אז על זה נאמר, ישמחו השמיים ותגיע לארץ. זה הרעיון של קים מהשמיים על הארץ. הוא אומר, זה ראשי תיבות, ישמחו השמיים, ראשי תיבות י-ק, כנגד לא תעשה, ותגיע לארץ, ראשי תיבות ו-ק, כנגד שבות עשה. היינו מסביר הרי במערש, אם הפגמים הם בשם הוויה, רק. אף בשם י' כדי שם הוויה, שזה מקור עמוק יותר, פגם חמור יותר. אזי, לא נורא, כשלג ילבינו. על דרך, תכבסני ומשלג אלבין קיבוס לגמרי. זדוינוס כזוכיוס נעשים על ידי להוויה חטאת. כאן ממשיך הירושלמי ואומר, אבל יותר מזה. כלומר, אם החטאים שלכם פגמו למעלה מהדרגה של שנות האבות, שזה הספירס של הצילוס, שם הוויה, מה הם יעשו? יעדימו כתולה? וואו, זה מצב גרוע יותר. אז רק כצמר יהיו. גם יחובסו, אבל לא כמו שלג. הניקוי יהיה רק כמו צמר. הכוונה. כאן הוא מסביר, הרב מהר"ש הולך להסביר עכשיו מה ההבדל בין שנות האבות ובין למעלה מזה. מה הכוונה? וגם מה ההבדל בין דרגת תולה, שזה יותר חמור מדרגת כשנים. אז הוא מסביר ככה. תהיני בגשמיות, מה זה שנים? פירוש הפשט שנים, כמו חוט השני. חוטים שצבועים בדם התולה. לכן קוראים לזה תולה השנים. נמצא שהתולה עצמו הוא עצם האדמומית. ושנים הוא שצובעים ממנו. זאת אומרת שבשנים יש רק התפשטוס הדבר של האדמימות של החטא. וזה לא דומה העצם של האדמימות כמו ההתפשטוס. ועל דרך זה הוא גם בעניין העבירות. אם יהיו חטאיכם כשנים, מי זה השנים? עבירות שפגמה מגיע רק באותיות של שם הוויה, אפילו בבחינת יוד קי של שם הוויה. כי הרי עשר הספירות הם שלושה קווים, כמו ג' האבות. אז אם זה ככה, קשה לגלבינו. יום כיפור מכבס אותם לגמרי, זדוינוס נעשה לו כזאת.
אבל אם יעדים הוא כתולה, שמה זה תולה? מקור האדמימות, מקור הרע. על דרך כמו שכתוב, אדמוני, ויצא הראשון אדמוני, הוא המקור של הרע. מה זה בעבירות? אז הוא אומר, אם הוא פגם גם בקריסוס, לא סתם לא תעשה. לא תעשה שיש בו קראת. אומר, זה חי וקריטוס. באופן כללי הוא אומר, זה עניין ביעות אסורות. והרבי מרש אומר, כאן הפגם מגיע בקוץ של יוד רחמנא ליצלן. מה אלא משם הוויה? קוץ של יוד, קוץ מראה על הנקודה שלמעלה משם הוויה. כרת, אותיות כתר. כתוב בחסידות. מה במקרה כזה, אומר הרבי מרש, אזי כצמר יהיו. לא כשלג. יתוקנו, אבל לא לבנונית מוחלטת. כדי לתקן זה הפגם, צריך להמשיך מדרגה נעלית יותר. יותר נעלית מלבוש כתלג חיבר, שזה רק לבוש. צריכים להמשיך מדרגה שנקראת שיער רישי, כאמר נקה. כי השלג הוא רק מבחינת לבוש שכתלג חיבר. שאין כן הצמר, שיער רישי, דרגה נעלית יותר מהלבוש, קשור לעצם הגוף. משם אפשר לתקן גם העוונות של תולה, גם ענייני כרת. אבל דבר אחד צריך לזכור. עם כל זה, למרות שההמשכה משיער רישי גבוהה יותר ומסוגלת לתקן גם את עונשי הכרת, התיקון אינו בשלימות בעצם הלבנונית, אלא רק כצמר. אם הפגם מגיע למדרגה מאוד גבוה מבחינת קוצה של יוד, אז אפילו המשכה מבחינת שיער רישי שהיא למעלה מלבוש כתלג חיבר, מסוגלת לכפר גם על קריטות, אבל אינה פועלת להיות נמחל ונסלח לו לגמרי בעצם הלבלונית עזה. כמו שכתוב, עבר על קריטות ומיתות בית דין, תשובה ויום הכיפורים תולים, אבל ייסורים רק ממרקים. נמחל לו אבון, אבל לעניין ליבון לגמרי, לא די בזה, צריך להגיע חס ושלום לייסורים. נמצא ששניהם אמת. נתרץ הסתירה בין הצמר והשלג. מדרגת הצמר הוא למעלה מדרגת השלג. ולכן כתוב הנותן שלג הצמר שזה שווח. אבל בעניין הלבנונית, השלג מעולה. כי שם הוא פגם רק באותיות של שם הוויה, כשנים. אז ההלבנה היא כשלג. אבל כאן אם הוא פגם מבחינת תולה, פגם מבחינת הכתר, אז זה לא עצם הלבנונית, זה רק הצמר. עכשיו הרבי מסיים בדבר מאוד מעניין, הרבי מהרש. לפי זה אנחנו נבין את עומק המנהג שצריך בראשון יום כיפר כל הזמן להגיד טילים טילים בלי הפסק. אז הוא אומר, והנה עיצה יוצא לזה, אומר הרבי מהרש, להציל את נפשו מייסורים, הוא גם כן על ידי תולה. אם עבירות כאלה שהן בדרגת תולה, עצם האדמומית, דורשים ייסורים חלילה, אז אפשר להציל נפשו מייסורים גם על ידי תולה. איך? כמו שיש תולה בלעומת זה, שזה מקור הרע, כמו כן יש גם מבחינת תולה בקדושה. כמו שאומרים, עולת תמיד, אותיות תולה. אמרו רזל, מה תולעת אין כוחה אלא בפה? אפילו שהיא בריאה קטנה, אבל היא מרכיבה ארז גדול. תולעים מרכיבים אותו והוא נופל. כך ישראל אין כוחם אלא בפיהם. זהו מה שכתוב, אל תראי תולעת יעקב וכתיב, הכל כל יעקב.
והוא בחינת דיבור שבאותיות התורה והתפילה שנקרא עולת תמיד על שם והגית בו יומם ולילה. כשורש האותיות גבוה מאוד נעלה. כמו שכתוב, מתת קושר קשרים לקונו מתפילותיהם של ישראל. וכמשל התולעת שמרכיבה את הארז הגדול, כמו כן על ידי אותיות התורה והתפילה, נוטלים חזרה את החיות שנמשך למקור החיצונים והקליפס, ומתקנים גם את האבונות הנמשלים לתולע שהם קריטות, שהפגם בכסף. וזה יכול להציל גם מייסורים. אבל להיות שעל ידי האותיות נעשה בחינת כתרים, לכן נתקן, זה הפגם מכל וכל. כמו שנאמר, אמרות השם, אמרות טהורות, שמתארים את התמי, תוי לדקדושה אוי לסתומי, וכן עלינו לשבח כחשבון תולה. שזהו עניין הדיבור בסיפור שבוכה של מוקרים לתת גדולה ליוצר בראשית, וינצל מניסורים גם כן. הוא מסיים, דבר מעניין. אז יכול מישהו לחשוב שהוא יושב ויגיד כל הזמן תהילים? טוב, 24 שעות להגיד תהילים זה לא הכי קשה. הכל יכופר לו. זה אומר רק שעניין דיבור התורה והתפילה צריך עוד תנאי כדי שהתולה יצליח לכרסם את הארז. שיהיה בבחינת ביטול כמו התולה. כמו שאמר דוד המלך, ואנוכי תולעת ולא איש. ואזי נדמה לתולעת, לעניין שיהיה כוחו בפיו להרכיב את הארז הגדול, להוציא החיות שהמשיך למכור הרע בעוונות של תולעת. ואז על ידי שני הבחינות הללו, איזה שני הבחינות? השורש של האותיות שהוא בכתר, וזה שהוא ביטול. על ידי שני אלה נתכפר לו האבון מכל וכל, גם לעניין ייסורים כנעל. רצוי ללמוד את המיימר הזה, בתוך הדף שצילמתי לכם, אני מצרף לכם את הדף של המיימר, מחולק ומבואר, ובזכות זה נזכה, שאם יהיו חטאינו כשנים, כשלג ילבינו, אפילו אם יעדימו כתולה, כצמר יהיו, סוף כל סוף יהיה לנו גאולה שלמה, והקדוש ברוך הוא יגלנו ויוציא את כל השבויים והחטופים, ויביא את משיח צדקנו, ביום הכיפורים הזה נזכה לראות את הכהן הגדול, עושה את הגורל על שני השעירים, ונראה כיצד מתלבנים אבונותיהם של ישראל, והחוט השני, הלשון של זהורית, שקושרים בראש שעיר המשתלח, נראה במקדש איך הוא, החצי שלו, מתלבן, ונתכפרו אבונותיהם של ישראל. הגות יור, הגמר חתימה טובה.